עוד, עוד, עוד. אם אתה דם החמאס, ואתה גם גיל את שלי. בסדר, בסדר, אבל תתבונן. אוקיי, שכי. במקום הזה, אני מגיע לשיתוק. במקום שאני... כן, מה זה אומר? שאני מגיע לשיתוק, אני לא יודעת, אין לי עדפה למישהו על פני מישהו. אוקיי, אז פתרנו את הבעיה, ראית זה אפי? אין לך שאלה. זאת אומרת, אם לקוי הצדדים, לפה צדדים, אבל לא זה אנחנו נשאיר. סתם, זה לא נכון. כי אז את אומרת, יש חיסרון פה וחיסרון פה. זה לא שיתוק, זה שיתוק, כי אתה לא יודע מה לעשות, אבל אף על פי כן שניהם גרועים לך. כי שניהם צמצומים. כי אז אומר, פה יש חיסרון, פה יש חיסרון, מה אני אעשה? פה יש זאבים, פה יש קטנינים. למי אני אברח? שיתוק, נשאר במקום עד שמי שנכנס ראשון תורף אותך. זה שיתוק. פה, איפה אני אברח? נכון, נכון, בשניהם יש חיסרון. אבל אם אתה מבין שאתה אלוהים, אז אתה יוצא מהחיסרון, אתה בשלמות, כי אתה חווה את האפשרי, את הצמצום, כמחויב, העם מחויב, זה שלמות. הבנת? נכון. השיתוק, מההשתוות, אתה מגיע לשיתוק, כי בשניהם יש חיסרון. אתה לא יודע איפה לזוז. אבל אם אתה הולך עוד צעד אחד אחורה, אז אתה לא בשניהם חיסרון, אתה בשניהם מושלמים. אני מנסה... דברי, דברי. בשפה שהיינו, סליחה. אני במקום הזה, אני בשיתוק, כיוון שאני באמת לא מעדיפה אף אחד על פני השני, כי אני יודעת שכולם זה אני. אז מה זה זה אומר אם אני אעדיף אחד על פני השני? אם היית מצליחה לפתור את הבעיה בתוכך, היית יודעת איך לפתור את בעד גלעד שליט. 100%. אם היית מסוגלת לעשות שלום בין החמאס שבתוכך לגלעד שליט שבתוכך, אם היית יודעת לסדר... אני רוצה לעשות שלום, אני רוצה שאני בשיתוק, כי אין לי עדיף על אף אחד. אם תצליחי לצאת מהשיתוק, אם תצליחי לצאת מהשיתוק ולפתור את זה בתוכך, תדעי מה לעשות, איך להוציא את גלעד שליט, אם תרצי או להשאיר אותו, איך להגיע, איך בן אדם שלא מסוגל לגרום לכוחות שבו להגיע לשביעות רצון, איך הוא יצליח לגרום להם להגיע לשביעות רצון? אפילו את עצמו הוא לא מסוגל לשכנע, אז הוא שכנע מישהו אחר. אבל תראה איפה הלוב שלי, אני אומרת לך, הנה, הגעתי לאחדות. יאללה, בואי שהכל בתוכה, ולא יודעתי מה להסתור. מה קשור אחדות? מה קשור אחדות? מה קשור אחדות? את הגעת להיבט של אחדות. להיבט של אחדות. לא לאחדות. להיבט מסוים. את הבנת שזה אחיד, שווה. כן. אבל שווה ברמה מסוימת. שניהם יש בהם חיסרון, ושניהם יש בהם יתרון. אוקיי? שניהם יש חיסרון, בזה יש חיסרון, בזה יש חיסרון. הגעת כאילו להשתוות. אבל זה לא השתוות מוחלטת של המציאות. זה לא שמבחינתך את כל היתרונות שאת רואה פה, את רואה את אותם יתרונות פה, ואת כל החסרונות שאת רואה פה, את רואה את אותם חסרונות פה. אומרת, לא, פה יש יתרונות מסוימים, פה יתרונות מסוימים, פה חסרונות מסוימים, פה חסרונות מסוימים. זה לא שאת אומרת, לא, כל היתרונות והחסרונות שפה, יש את אותם יתרונות וחסרונות בהפוך. ולהפך. את לא בהשתוות מוחלטת. למה? אבל זה מה שאני אומרת לך. זה כן השתוות. אני אומרת לך... יש שיקולים לשחרר אותו? יש שיקולים נגד לשחרר אותו, נכון? כן, וכולם שקים. בסדר. עכשיו, אבל אם נשחרר אותו, נשיג דבר מסוים, נכון? ואם לא נשחרר אותו, נשיג דבר הפוך. יש שיקולים בעד, יש שיקולים נגד, אוקיי? כאילו בעד לשחרר, בעד לא לשחרר. אם נשחרר, נשיג תועלות מסוימות. אם לא נשחרר, נשיג תועלות אחרות. רגע חכי, עכשיו, השתוות מוחלטת זה אומר שאתה מבין שאם נשחרר אותו, נשיג את כל התועלות שיש בלשחרר אותו, וגם נשיג את כל התועלות שיש בלא לשחרר אותו. את התועלת שיש בלא לשחרר אותו, נשיג את זה גם אם נשחרר אותו. ולהפך, אם לא נשחרר אותו, נשיג את התועלת שיש בלא לשחרר אותו, וגם נשיג את התועלת שיש בלא לשחרר אותו. נכון, נכון, נכון. וגם להפך, וגם הפוך, לא רק זה. וגם הפוך, וכל החסרונות שיש פה יהיו גם אם נעשה את ההפוך, וכל החסרונות שיש פה יהיו גם אם נעשה את ההפוך. אז זה מוחלט, כן אצלך? אז זה מושלם. אין לך שום חסר. אבל זה לא עוזר לאימא שגלעד לא הגיע לזה. כי היא לא מבינה את זה. כי לאימא אין שלום. לאימא אין שלום בתוכה. לא, אי אפשר להיכנס פה לעניין של רגישות של אימא. אבל אתה התחלת. זה לא בא לבר. אתה חושב שאי אפשר... אתה אומר טיעון. אתה אומר טיעון, אתה אומר אי אפשר ולא בר הסברה. אני אומר אפשר ובר הסברה. ראית זה פשוט? אמרת, אי אפשר, הנה אפשר. לא בר הסברה, בר הסברה. לא, אני מכיר אימהות כאילו. מה? אימהות. מה איתם? שהם לא היו יכולות לקבל דבר כזה. אז יש להם בעיה, מה לעשות? נכון, נכון. בעיה חמור. אתה לא תוכל לשכנע אותם. אתה לא, אני כן. ראית זה יופי. מה אתה תוכל? מה תוכל?
מה שאתה רוצה. אבל ליד, אתה אמר לך, אם אני אגיע לשלום... אתה לא מכיר אותי. שכנעת במה שאתה אומר? במה שאתה רוצה. שמעת מה אמרתי? מה שאתה רוצה? זה לא חשוב שהבן שלו משאבי? במה שאתה רוצה אפשר לשכנע אותה. היא בסך הכל מוח, לא מעבר לכך. והמחשבה שזה טוב גם קיימת בתוכה. רק צריך להציא את זה מחשבה חוצה, זה הכל. זה כבר קיים בתוכה, אם היא חושבת שזה רע, אז אמור שהיא גם חושבת שזה טוב, רק צריך לעורר בה את האופציה הפוכה. זה כל הסיפור, כן. אבל כשדיברנו קודם, אתה אמרת שאם נגיע לשלום בתוכנו, זה אומר שהוא איש שוחרר. זה אומר שאת תדעי איך לחיות בשלום עם הבעיה שלו, תדעי איך לעשות שלום בעניין הזה. אוקיי. לא תחביא חסר מכך שהוא בשבי. לא, לא תסבלי מזה. יכול להיות שתסבלי, אבל זה השתקפות. את חווה את בעיה מגלת שליט, באותה דרמה שאת חווה את הבעיה שלך. כי זה משקף אצלך העצבים שלך על מדינת ישראל, שהיא לא עושה מספיק, משקף את העצבים שלך על עצמך, שאת לא עושה מספיק כדי להתקדם, כדי לשחרר את הגלת שליט שבתוכך. נכון. בסדר? אם אני מרגיש שהמדינה לא עושה מספיק שלהגיע לשלום, איך אני אחיה באחדות? זה אומר שאתה בעיני עצמך לא עושה מספיק כדי להגיע לשלום עם עצמך. זה ביטוי שלו. אתה חושב שאתה לא עושה מספיק כדי להגיע לשלום עם עצמך. וזה משתקף לך באיום לא עושה מספיק כדי להגיע לשלום עם הפלסטינים. כי בתוך החיים יש את ישראלים ופלסטינים. וכמו שאתה חושב שהמדינה לא עושה, גם אתה לא עושה שלום בין הכוחות טובה. אתה עצמך יודע שבתוך החיים יש מאומה. אתה עצמך יודע שבתוכך יש מאומה, ואתה עצמך מרגיש שאתה לא עושה מספיק כדי לשחרר אותו. אם אתה רוצה לשחרר אותו? מה? אם אתה רוצה לשחרר אותו? לשחרר אותו. אתה רוצה לשחרר אותו? מה? אתה רוצה לשחרר אותו. אז מה השאלה? אתה רוצה לשחרר אותו. לא, אני אומר, אם אתה רוצה לשחרר אותו. נו. אותו מדינה. אתה אומר שהמדינה צריכה להבין שבין לשחרר אותו ובין שחרר אותו, זה אותו דבר. גם. מה שאתה רוצה לשחרר אותו? מדינה שאם היא רוצה, נכון, אז מה הבעיה בזה? מה? נכון, לא ו? אז הנה עובדה שזה כאילו... תלוי למה, המדינה יכולה לעשות מלא דברים, היא לא עושה, יש מלא דברים שהמדינה יכולה לעשות והיא לא עושה, היא חייבת לעשות כל מה שהיא יכולה. היא עושה משהו עושה. אמרנו על העיקרון, לא יצויר שהמדינה תבין שזה שווה ערך והיא יכולה, היא תחליט אם בא לה או לא. טוב, מישהו רוצה להגיד משהו על הנושא הזה? תגידו משהו, שיקול בעד ונגד, נו. אני לא הבנתי את האמרה שאם בן אדם בשלום עם עצמו, אז גלעד שליט יצא לחופשי. אני אומר שכשאתה שומע את הסיפור על גלעד שליט, זה מעורר בך רגשות מסוימים, שהם משקפים את מה שאתה חווה לגבי גלעד שליט שלך, שבתוכך שנמצא בכלא של עצמך. אם תהיה בשלום עם עצמך, אז... אם יהיה לך טוב עם עצמך, אז לא יפריע לך שגלעד שליט בכלא. אוקיי, עכשיו יש עוד השאלה לפני זה שאמרת שאני חכה איתה? אם לגלעד שליט עצמו, לא, תמתין, זה אחר כך. אם לגלעד שליט עצמו היה שלום בתוכו, אולי מפריע לו שהוא בכלא. אולי לא מפריע לו. נכון, יכול להיות שלא מפריע לו, הוא כבר הגיע, הוא כבר עשה מדיטציה, הוא אומר מה, הוא כבר התיידד עם רוף אב, מה שנקרא, הוא כבר עושה, משחק עם שש בשקול, הוא אומר, הישראלים, הוא כבר להספיק ללמוד את השפה, הוא כבר להספיק ללמוד, יכול להיות שהוא בכלל הולך להיות סוכן חשאי הפוך. איך אתה יודע מה אתה יודע? אולי הוא כבר. נכון? אתה אמר אלה בגלובי, אני אגוד בהם בחזרה. לא מצוין, אתה סובל גם והם... נכון, נכון, נכון. מי אמר שהוא? זה לא אתגר בשביל אפשרות כזאת? רגע, תצרו. הוא שאל שאלה משהו. שאלתי, זה לא אתגר בשביל שכנעת הערבים שחררת. לא, למה שיהיה אתגר? אתגר זה רק שאתה חושב שאתה לא יכול. או שאתה לא יודע אם אתה יכול. זה אתגר בשבילך לעמוד. תרצה, תעמוד, נכון? אם לא היית יודע אם אתה יכול, זה אתגר. כשאתה יודע שאתה יכול לכל, אין לך אתגר. מה? מילה לרוצה. אתה שמעת התשובה לשאלה אם לגבי אתגר? כן. כשאתה בטוח שאתה יכול לעשות משהו... אז זה כל אתגר. כי אתה בטוח שאתה יכול. אין לך אתגר לדרוך על ג'וק, אתה יודע שאתה יכול. אני לא יודע. אתה אומר שהמדינה היא בעצם כבר שחרר אותו, אני לא רוצה. זה שהיא יכולה גם את זה אנחנו יודעים, זה לא חדש, זה חדש. לא, לא בטוח, לא תמורת... מהיבטים מסוימים, מהיבטים מסוימים יכולה, מהיבטים מסוימים לא יכולה. זה גם עניין של פרשנות, מהיבטים מסוימים... נכון. זה כאילו מביא לנקודה שאין בסוף שלום, הרמוניה,
הכל בסדר. אין בסדר. לא הבנתי אותך. לא הבנתי מה אמרת. מדהים, מדהים. איך כולכם חשבתם על אותו דבר? לא, בכלל, במהות של העולם. אבל לא הבנתם מה חשבתם. כן, מה? שתהיה הרמוניה פה, שתהיה מלחמה. בואו נדבר על זה שנייה, חברים. בואו נדבר על זה. מה השאלה? לעתיד לבוא, לעתיד לבוא. לעתיד לבוא. כן, יש, יהיה מצב, זה אני כבש. האופטימום. לעתיד לבוא, ואני איך נדמה לקרוא בעתיד לבוא? אני חי שם, אני חי שם, סתם. או שלא, אולי אני אמצא באלה שעוד לא התפתחו בכלל, גם זה יכול להיות. אבל בגלל שזה גלגל חוזר, לכן אז לעתיד לבוא יהיה כמו קודם. בסדר, יפה. וגם זאב עם כבש, ורבי נחמן הסבירה. וגם זאב עם כבש, הכוונה שההפכים התחברו. שבראש אצלך, תפסיק לחשוב כל הזמן שזה הפוך. זה כל הסיפור. למה? כי אם הזאב יפסיק לטרוף את הכבש, השניהם יאכלו עשב, נגיד. נניח. אבל אז זה אלימות. למה הם טורפים עשב? אז לא עשב. אז למה האש, למה המים מחבים את האש? אלימות, מה? עכשיו, ולמה בכלל השם מזורחת? מה, היא לא יכולה להישאר סטטית? למה היא צריכה גם לשנות את עצמה? למה הזמן חולף? זה אלימות. מה, כל רגע חייבים לשנות? ונכון, נכון, והשלום המיוחד זה שאין כלום, שזה אחד. אבל ההבנה שזה אחד תביא אותך לשלום. אתה תבין שכבר עכשיו אנחנו בעתיד לבוא הזה. אנחנו כבר עכשיו בעתיד לבוא. בוא נחזור לגמרי זה שהסברת. אז רגע, חכו. הנושא הזה של גלעד שליט, מישהו רוצה להוסיף? ונאמר אופטימית זונה,